לצערי אני אומר, בדרך כלל, אני לא נותן פה חלילה איזה גושפנק, אבל בדרך כלל רבותיי, נשים גרושות, שמסתובבות עם אישה נשואה, זה בעיה. שימו לב למה שאני אומר לכם. אני לא מדבר יותר. זהו. בעיה. לפעמים זה מקינה, קשה לה לראות אותך נשואה אם נסך להביא אותך למועדון שלה, לפעמים זה מכל מיני סיבות, לא יודע. שימו לב לנקודה הזאת, גם האישה תשים לב וגם אתה בעל. צרות צרות. אני לצערי ראיתי מזה אצל אנשים צרות צרות. מה צריכים את הדברים הללו? חסר עם מי להתחבר? אדרבה, אני מוכנה להיות לך לעזר וסיוע, אם את צריכה משהו, נגיד, אני אגיד לה שלום, הכל בסדר, אבל מכאן ועד להתרועע ולשבת, בא לכוס קפה, גברת, אני לא שותה קפה, אני נגד קופאין. בזה זה נגמר. אני רוצה שכולנו נבין. יעקב אבינו, עליו מקשים את הקושייה הזאת, אתם מבינים אותי? אנחנו יעקב אבינו? אנחנו אבינו לא יעקב מהפיצה. אתם מבינים על מה אני מדבר? יעקב אבינו, בחיר שבאבות. הוא! שואלים על הלכת להתקלקל. מה? כן, כי אפילו יעקב יכול להתקלקל. תאמר לי מי החברים שלך, אמר לך מי אתה. חברה? זה אוי ואבוי. חברה? זה אוי אוי אוי. זה הדבר הכי טוב בעולם, ואחר הדבר הכי גרוע בעולם. השאלה איזה סוג חברה? אדם חילוני, אדם רחוק, שיבוא ויתחבר עם חרדים, עם ירא שמיים, אתה לא תאמין איך הוא משתפך. איך לאט לאט הוא הולך ועולה על דרך המלך, ופתאום אתה רואה אותו משתנה, ופתאום הוא יתלבש שחור לבן. ואין, זה היה הולך, אתה יודע איך היה נראה? אתה יודע איך היה נראה?